בוקר טוב, השעה 6 בבוקר בקייפ קורל, פלורידה. אנחנו כבר מוכנים ליום, מתחילים לעבוד כבר בשעה כזאת על כל המסמכים, כל המספרים. יש לנו יום עמוס מאוד היום, יום עמוס פגישות, כמובן שאנחנו נעדכן במהלך היום. יש לנו לבחור, נמצא 6 קרקעות חדשות בנוסף לקרקעות שכבר נמצאות פה בתהליכי פעילות. ניפגש היום עם הקבלנים שלנו, להתקבל עדכונים מהשטח. ועם כל אנשי הצוות, הלנדרים, הבילדרים, המתווכים, המלווים, היועצים, כל השותפים העסקיים שלנו. אנחנו נעדכן מהשטח, נסביר לכם היום, במהלך היום עם סרטונים, איך לבחור קרקע, מה ההבדל בין הקרקעות לבנייה, איך בעצם מתבצע כל התהליך הזה ואיך אנחנו מבצעים את הבחירה שלנו על מנת להעניק לכם קצת ידע והבנה של מה שקורה מאחורי הקלעים. בוקר טוב ויום נפלא, ותעקבו אחרינו.